ברוכים הבאים לסדר. Welcome. ליל הסדר הוא יום ההולדת של עם ישראל. הלילה הזה נצא למסע משפחתי, נחווה מחדש את היציאה של אבותינו מעבדות לחירות, משעבוד פנימי אל חופש ותקווה. הלילה הזה נספר, נאכל ונשיר, עד שנראה עצמנו כאילו אנחנו יצאנו ממצרים. הנכם מוזמנים לקחת חלק פעיל ויצירתי בסעודת הסדר. תרגישו חופשיים לשאול שאלות, להוסיף היבטים אישיים, לשתף אחרים, בסיפורים, בבדיחות, בצחוקים. תרגישו חופשיים. חג שמח. חג השנה כאן לשנה הבאה בארץ ישראל. השנה עבדים, גם שנה הבאה. לשנה הבאה בני חורים. על כן נייחד לילה זה מכל הלילות ונרבה לספר בו ביציאת מצרים, בגאולת ישראל בימים ההם ובימינו אנו, בזמנים ההם ובזמן הזה. אמן. יהיו כתנה שכנאי ולא נתנה ולתורה דיינו. Bye.